שלום יוטיוב, כאן ניק ואנחנו נצלם לכם בפרק הראשון את סדרת המשחקים. היום אנחנו נראה לכם את הסדרת Ace of Spades, משחק אני ממליץ עליו בטירוף. כן. אתם מחכים שהוא יטען, בינתיים אני אסביר לכם קצת. אני בזמן האחרון שמתי לב שאנשים עושים סדרות משחקים, חלקם לא טובות, חלקם מצוינות. אז החלטתי גם קצת להתערב בעניין ולהתחיל גם. אז כל 10 פרקים אני אתחיל עונה חדשה. בפרק האחרון אתם יכולים לשלוח לי תגובות של איזה משחק שאתם רוצים שאני אשחק בו. אני אבחר בין 10 המשחקים האלה ויכריז עליו בתור המשחק המנצח. סליחה אם אתם לא שומעים. אז כן, זה Ace of Spades, משחק אחלה. היום אנחנו מתחילים בעולם הזומבים. משחק מעצבן. אם אתה זומבי, דווקא כיף מאוד. אין פה אף אחד, בואו נחזור כמה צעדים אחורה. שכחתי להגיד לכם, אני מצלם 15 דקות כל סרטון. אני לא יודע מתי בדיוק יעצור, אז אני לא אגיד לכם ביי ביי. אז הנה, אני טייס כמו כולם, לא חוץ מדיג. מעניין מי זה דיג. טוב, נשמע מעניין מה הדיג הזה עושה. כן, מי ששם לב שזה חצי טים פורטרס, חצי מיינקראפט. אז כן, עכשיו אני מנסה להימלט מזומבי חרא אחד. תודה דיג. אוי, טעות שלי על המילה. תודה דיג, אתה חבר מצוין. כל אדם צריך אותך. אז כן, זה לא מיינקראפט. אני גם אצלם סדרות מיינקראפט אם מישהו שואל. אצלם גם אסאסינס קריד 2, בראברוד רבליישנס, מי שמכיר. דרך אגב, אני לא אצלם טים פורטרס, כי מה שמטומטם שהם אומרים לשחק חינם, אבל בסוף הם לוקחים על כל משחק 20 שקל. על כל משחק נראה לכם הגיוני? טוב, אני לא רוצה עכשיו להרוס את טים פורטרס, אני אשחק בכל מיני משחקים, גם ריימן לג'נדס וריימן אוריג'ינל. דרך אגב, אני אשחק גם הארי פוטר, לגו, לא אמיתי. אשחק המון משחקים, לא רק את המשחקים הקטנים. מה, יש 3 זומבים על... טוב, זה הגיוני. אוי, לא. די. טוב, אני עומד למות פה שאני לא יודע מה. מקווה שאני אחיה. יפ. כן, אני ממליץ לכם להיזהר בקטעים האלה ולא ללכת על לבנים. רק מי שמקצוען אמיתי והוא טייס, אז עדיף לו, במקרה ויש סכנה. ואין לנו שושלת אחרת. איזה בן אדם. אני לא רוצה להרוג לו את החיים, אבל אני לא רוצה לסכן את כולם בכך. לא רוצה לסכן את כולנו. אחד לריסט פלו. או ביו. מה קורה דיג? מה, אין לך יריות? עוד יש לך 20 חיים בערך. לא יודע גם לצלוף. בוא. לא, אל תיראה. מה אתה עושה? אתה לא רואה שאני מתקרב אליך? טוב, נשארנו לא מעט, ודיג במקום הראשון ואני במקום השלישי. עכשיו אני מסתכן. טוב, אני לא רוצה להיות קרצייה, אבל אין לי פה חבר לדבר איתו. כי אף אחד מהחברים שלי לא משחק Ace of Spades. אני לא יכול להגיד לכם את הסיבה. קצת רע. אבל לא באנו לדבר פה על חברים, אלא על משחקים שווים. אז אני מציע לכם Ace of Spades, זה בכל הכוח. רק תקנו אותו. גם אסאסינס קריד משחק לא רע. אני מדרג אותו מגיל 12 ומעלה. למרות שאני משחק בו.
מה זה השם הזה? קוטנט 2. אתה לא מבין שאני לא רוצה? זה לא חבר שלי, פשוט אני לא רוצה מה? בינתיים כשאני מנסה להציל אותנו, אתה רוצה להרוג אותי. טוב, האמת, אני גם רוצה להרוג אותך. והוא יפיל את עצמו, והוא... לא, אני מקום ראשון, ליג מת. שיט. אני לבד פה. איפה טקסס? מי שמשחק כסוס פרינסס סובל בזה, מישהו יכול להגיד לי איך עושים מפה? או שביטלו את האפשרות הזאת. טוב, זה היה פשוט למדי. חמש דקות ו... די, יאללה. כן, זה אחד הסוגים שאני הכי שונא. טוב, איך אני מצליח לשרוד? אני עדיין לא בטוח. בדרך כלל אני שורד פחות זמן. טוב, יש פעמים נדירות מאוד שאני שורד איזה כמה שניות, אבל זה לא משנה עכשיו. כמה שניות לגמר. שיט. שיט. וכל הסיכון פה לעשות את זה. כן, אני לא שורד כאן. זה הכי מסוכן לשרוד פה. ובמקום כזה אני יכול כבר להגיד קוואבנגה. איזה זומבי מטומטם. בול פגיעה. לא. או, אני מת. אני מת בדרך הטובה. טוב, זה הגיוני. עכשיו נשאר לנו רק טקסי. טקסי? איזה בן אדם קורא לעצמו מונית? למה? ג'וי דוג. טוב, הוא גם מת. טוב, תודה שצפיתם בפרק הזה. נחזור אליכם בעוד פרקים.